אל תיתן לו חיקוי. מה? דניאל אמר לי שאתה נותן לחתול חיקוי. אל תיתן לו חיקוי. זה בדיוק אותו זבל. לא, זה לא. זה גם החתול שלי, בסדר? את זוכרת איך כשהוא נתקע שם מאחורי הגדר כשהיינו בצפון? אני איזה שיצר. רדיאטור. מה? רדיאטור. נתקע מאחור רדיאטור. קצרת את הזקן. כן. קצת נהיה פירי כזה. נראה טוב. תודה. אני סבבה, אני לומד הרבה, אני מתמיד לחשוב בשחייה, אני לא יודע מה זה רק אשליה, אבל אני ככה אני מרגיש. טוב. נראה לי שאם אתה רוצה אפשר שבוע הבא במסיבה שלנו, אני אשבת ביחד. אוקיי. אני שמח. אפשר גם חזר לצאת אולי לאכול משהו, כולם נראה. לא יודע, נראה. אני יודע לך גם אם לא תספר עוד דברים, נגיד, על שחר. אבא שלי אמר לי שהתקשרת אליו. כן. אמר שהיית נשמע את התשובה. אתה יודע, אבל... רציתי להגיד לו שלום. הוא אחרי זה התקשר אליי, הוא אמר לי, אורן, אני בטוח שאתה יכול להציל את הניסויים שלך. אמרתי לו שאני לא חושב, שבאמת... באמת ניסינו הכל. טוב. היה לי טוב.